כתוב, 5 דברים אירעו בי"ז בתמוז, 17 בתמוז. נשתברו לוחות. במשנה בתענית פרק ד' משנה ו'. גם בבבלי, דף כ"ו עמוד א', וירושלמי פרק ד' הלכה ה', ירושלמי. תראו מה קרה. גם נשתברו הלוחות. ובוטל לתמיד. והובקעה העיר ושרף אפוסטומוס הרשע את התורה. לא פשוט. גם נשתברו הלוחות. גם בוטל לנו התמיד. וגם הובקעה העיר. וגם שרף אפוסטומוס הרשע את התורה. וברבחה אומר שזה היה במעברת דלוד בירושלמי פרק ד' הלכה ה'. ואמר איפה ליד לוד שם זה היה מעברת דלוד. ועמד צלם בהיכל. במשנה ברטנור רבי פליגי באמותורי אמוראי. זה אחד היה בימי מנשה שהעמיד צלם בהיכל. שזה היה אפוסטומוס משרי היוונים. מכל זה היה באותו יום צר ונמהר י"ז בתמוז. לדעת הבבלי בתענית בדף כ"ח עמוד ב', גם בראש השנה בדף י"ח עמוד ב'. בתענית באמר רבא, בסוף העמוד, בדף כ"ח עמוד ב', בסוף העמוד. אז רבא אומר, והוא מביא את מה שכתוב בירמיה, שכתוב בירמיה בפרק ל"ט, כתוב פעמיים בירמיה, פרק ל"ט פסוק ב' ופסוק פרק נ"ב פסוק ו', יש פרק בחודש הרביעי בתשעה לחודש, ויחזק הרב בעיר ולא היה לחם לעם הארץ. אז כתוב אחרי זה בפסוק שביעי כתוב ותבקע, או כאילו ותבקע העיר, כאילו נבקע החומה. עכשיו הובקעה העיר, אז אם הובקעה העיר נשתברו החומות, אז כל זה היה. אז הבבלי סובר שהחומות השתברו בט' בתמוז. זה הסברה שזה היה בט', זה לא היה בי"ז. אז ירושלמי אומר, לדעת רבי תנחום בר חנילאי, בפרק ד' הלכה ה', אומר שזה גם היה בי"ז, רק היה קלקול חשבונות. זאת אומרת, קלקול חשבונות מהצרות, מהמצר, מהקושי, כל מה שעבר על עם ישראל, אז טעו בחשבונות. והמשמעות של טעו בחשבונות זה שלא היה להם אפילו יישוב הדעת בשביל להבין מה קרה, בשביל בכלל לזכור. הבדל בין ט' לי"ז זה הבדל גדול מאוד, זה לא הבדל של יום אחד. זה רק להבין שהצרות הטריפו אותם על דעתם, מרוב מה שעבר עליהם בכלל. זה חשוב מאוד הירושלמי הזה. ועכשיו על פי הסוד בכלל, מה שקרה זה פירוד בין המלכות לזעיר אנפין. הרי המלכות זה בית המקדש, וזוהר היה מימנה בדף רנ"ג, זוהר פנחס, עמוד ב'. רבי שמעון אומר שבית המקדש זה סוד המלכות. בעם ישראל זה זעיר אנפין, שמתייחד במלכות ביחד, שזה יהיה מה שיבוא משיח. מלכות וזעיר אנפין ביחד, מתי שיבוא משיח זה כן. ומתי שנעשה השיבור לחומות, נעשה הפרד בין המלכות לזעיר אנפין. זה עיקר תוקף הגלות, נתקבל מזה שאין חיבור בין המלכות. וכל העבודה שלנו להחבר ולעלות את המלכות בחזרה, אל הקטע דזעיר אנפין, שלא יהיה יותר כזה פירוד וגלות וריחוק, וכל עם ישראל יהיו מאוחדים. ואז למעשה, הרי למה הקדוש ברוך הוא, למה אומרים חכמים, שלא ילמד אדם את בנו חוכמה יוונית? מה זה חוכמה יוונית? זה גם בלשון הקודש, מה שהם תנו רבנן. כשצרו מלכי יוחנן אונקולוס היה מבחוץ ואריסטובולוס מבפנים. בבבא קמא בדף פ"ב זה היה הפוך. עמוד ב' הוא היה בפנים, יוחנן אורקנוס בפנים ואריסטובולוס היה בחוץ. ומנחות בדף ס"ד עמוד ב' ובסוטה בדף מ"ט עמוד ב' זה היה הפוך. הוא היה בחוץ וזה היה בפנים. יש בזה הבדלים, אבל
עכשיו אפשר לדרוש בזה משהו אחר, אבל זה לא... יש בזה משהו עצום מאוד בזה. שהם משלשלים להם דינרים כל פעם, ואז בא איזה זקן יווני אחד, שאמר להם, כל עוד שיקריבו תמידין, לא תאכלו להם. אז מה עשו להם? שלשלו להם, שמו להם בפנים את החזי, החיה הזה, חזי. ואיך ששמו אותו, נעת ציפורניו, הגיע לחצי חומה, נעת ציפורניו, ואז הזדעזע ארץ ישראל 400 פרסה על 400 פרסה. עכשיו חזי ויקרא בפרשת שמיני, בפרשה י"ג, אז כתוב שם שהלגיון של רומי, שהחזי הזה, זה הסמל של הרומאים, זה הסמל של אדום. זה החזי הזה. הוא סמל של אדום. סמל של אדום. שהוא סמל של אדום הוא הסמל של הרומאים, הם החריבו בית המקדש, לכן הם מגבירים את זה כנגד זה. זה הטמאים האלה, הרשעים. עכשיו, ברגע שהוא הגיע לחצי חומה, והוא נעץ את ציפורניו, אז הזדעזע ארץ ישראל 400 פרסה על 400 פרסה. עכשיו, תבינו, 400 פרסה זה דבר שהוא לא נתפס. פרסה אחד זה 4 מיל. ומיל אחד, כמה זה מיל? יש לנו דעת הרמב"ם זה 912 מטר. דעת רבי חיים נהיה זה 960. דעת החזוני זה 1.152. עכשיו כפול 4, זה 4 מיל. אז כמה זה יוצא 400? זה 1,600 מיל. 1,600 מיל יוצא. עכשיו, כמה זה 1,600 מיל? 1,600 מיל, ועכשיו זה פרסה. כמה הפרסות זה 400 פרסה על 400 פרסה. זה 3,200,000 אמות. 3,200,000 אמות, זה ארץ ישראל מזדעזעת, 400 פרסה על 400, כל ארץ ישראל מזדעזעת רק מהפחד, מהזה, שהגיע איזה חזי הזה, ונעץ את ציפורניו, וזה 3,200,000, כל העולם מזדעזע, זה לדעת החזון איש. אני הולך להכי מחמיר, 1.152. וכל ארץ ישראל תזדעזע רק מפני שנעץ, מה קרה כל כך? היום יש תראו מה הולך שם, והוא רק נעץ ציפורניו, זה מראה על הקדושה שהייתה שם, זה מראה על המדרגה שהיינו בכלל, ועל הריחוק שאנחנו נמצאים בו, והתרחקנו כל כך, עד כדי כך שיש שליטה לחיצונים להיות בכלל, ולהביא אותנו למצב שתראו מי נמצא בבית השם, איך נראית ארץ ישראל מהפחד. על זה צריך לבכות בי"ז בתמוז, וזה ההתחלה, שזה י"ז בתמוז. שזה הכאב, שזה הצער, על זה מבכים, על זה בצער, על כל הדברים שנשטרפה התורה, ועל זה שבוטל התמיד ואין לנו יותר את הקשר, על זה שאנחנו התרחקנו ויש פירוד בין המלכות, וזה הדרך להחזיר אותה היא רק על ידי תפילה, היא רק על ידי בקשה לפני השם.